השעה הזאת שעת רחמים ועת רצון, אוי מלפניך. סמדר, איפה סמדר? זה מתאים לה. צודק. תפסיק את ה... זה עובד שם? טוב, סמדר סיפחה אותי לא פעם ולא פעמיים כמדריך. עכשיו משמחת אותי פעם נוספת. האמת היא, באמת לא הכנתי כלום. לפני שיצאתי צילמתי משהו שאני רוצה לקרוא אותו, שאני חושב שהוא מאוד מתאים. מה אני אגיד לכם? כמו שהתעללתי בכם בפעולות, אז תתאמצו ככה, זה יהיה קצר מאוד. אני דווקא רציתי ללכת בכיוון שאיכשהו יתחבר ליגאל היקר ולבן שלו בן. את בן לצערי לא זכיתי להכיר, כי פשוט לא זכיתי ופספסתי כנראה. אבל מסיפורים ששמעתי ככה בפעמיים שהגעתי לניחום ובלוויה, אני מבין שבן, קודם כל במראה, זה יגאל הקטן, כפי שראה, ואני מבין שגם בתכונות ובנשמה הגדולה שיש לי יגאל, הנשמה הזאת הייתה גם חזק אצל בן. אז אני אבחר לדבר על פרשת קדושים, ולקחת משם פסוק שאני חושב שהוא מאוד מתאים. אז נתחיל עם פרשת קדושים. איך זה מתחיל, אתה זוכר? קדושים תהיו. אתם רואים, לא הכנתי, קדושים תהיו. אז קודם כל, סתם כהערת אגב, יש שתי גישות בתורה, ביהדות. יש את הגישה של פרשת קדושים, שזה הקדוש ברוך הוא אומר לנו ומצווה אותנו, קדושים תהיו. ויש את הגישה של קורח. הוא אמר כי כל העדה כולם קדושים. זאת אומרת, קורח אומר, אנחנו כיהודים נולדנו קדושים. אין מה לעשות, כולנו קדושים, כולנו צריכים לשאת בנטל. גם של בית המקדש, עבודת בית המקדש, בכל הדברים האלו. למה? כי כולנו קדושים. ככה נולדנו וככה נהיה, אנחנו עם ישראל קדושים כולם. אבל התורה אומרת אחרת, הקדוש ברוך הוא אומר אחרת. קדושים תהיו. זאת אומרת, יש לנו מטרה, אנחנו צריכים לשאוף ולהגיע אליה. הפרשה, יש בה ממש מתכון איך להיות קדוש. זה לא לפרוש מהציבור ולשבת באיזשהו מקום וללמוד תורה, זה טוב ללמוד תורה, אבל מדברים שם בפרשה שלנו בעיקר על מצוות שבין אדם לחברו. לא תשנא את אחיך בלבבך, ועוד הרבה מצוות, רצף של מצוות חברתיות שבין אדם לחברו, שדרך המצוות האלו אתה מגיע לקדושה. זה קידוש שם שמיים, אנשים שעושים ופועלים ועושים למען הקהילה, למען הציבור ורגישים לזולת. יש בזה המון המון קידוש שם שמיים. והפסוק שאני חשבתי שהוא הכי מתאים, זה אחרי כל הרצף של המצוות האלו, יש איזה פסוק שכולנו מכירים, ואהבת לרעך כמוך. וזה די התחבר לי עם יגאל. כל התורה רגל אחת. מה? נכון. אני תכף אגיע גם לזה. מה זה ואהבת לרעך כמוך? איך אני יכול לאהוב את החבר שלי כמוני? הרי זו דרישה מאוד מאוד מוגזמת. אני עוד לא ראיתי מישהו שאוהב את החבר שלו, אוהב את מישהו כמוהו, כמו שהוא. אז יש לזה כל מיני פירושים, יש פרשנים שאומרים שבכלל כמוך לא מתייחס בכלל לאהבה, הוא מתייחס לרע, לחבר. יש כל מיני פרשנים, הרשב"ם למשל אומר שאתה צריך לאהוב את חברך הטוב, הצדיק, עם המידות הטובות, עם דרך ארץ, אבל את החבר הרשע הזה אל תתייחס אליו בכלל, או את הגוי בכלל, שלא תדע, שם בטח לא תיגע, אבל שם אנחנו יודעים, פרשן אחר שם חולק ואומר, איך כתוב כשהם יוצאים ממצרים, וישאלו
וישאלו כלים, נכון? אישה מרעותה ואיש מרעהו. זאת אומרת, רע זה גם גוי. אז חולקים עליו ואומרים, הנה, אפילו הגוי הזה, התורה התכוונה לאותו גוי, שהוא ילך לרעהו והיא תלך לרעותה ותיקח ממנה כלים ותשאיל ממנה כלים. זאת אומרת, גם את הגוי אנחנו צריכים לכבד. הלל הזקן פתר לנו קצת את הבעיה, וזה יוני התחיל להגיד את זה, שבא אליו אותו גוי ואמר לו, והראני רק רגל אחת. אז אתם יודעים מה עשה שמאי? לקח את המקל של הבניין והתחיל לרדוף אחריו, והוא בורח. ושמאי רצה באמת לעשות גדרים, הוא רצה להעביר מסר. איזה מין חוצפן אתה מגיע לפה, אתה רוצה את כל התורה כולה רגל אחת? תעוף מכאן. אתם יודעים, יש גם היום ויכוחים, איך לגייר, מה לגייר, יש כאלו שקשוחים, צריך 613 מצוות, ויש כאלו שפחות, ויש כאלו שצריך מספיק לעשות כמה דברים. שמאי היה מאוד מאוד קשוח בעניין הזה, הוא אמר צריך מסגרת, אין דבר כזה שתבוא ותבקש ממני דבר כזה שהוא בגדר חוצפה. הלל ראה את זה אחרת. הלל, יש פה, אני מצאתי באיזשהו מקום, מעניין, פעם ראשונה אני רואה את זה, יכול להיות שאתם ראיתם את זה, מה אני אעשה, אני לא תמיד, יש לי זמן לקרוא, אבל הלל, אני מצאתי את ההמשך של המדרש הזה, שהלל אומר לו, בסדר גמור, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך, וזו התורה כולה, אין בעיה, עכשיו לך, קדימה, תמשיך ללמוד לבד. באמת שואלים, מה זהו? ומה עם מצוות שבת? מה עם מצוות טהרה? מה עם מצוות כשרות? זה לא חשוב? זה כל התורה? מה ששנוא עליך תעשה לחברך? אני מצאתי את זה באיזשהו מקום. איפה זה? שנייה. איתן, עמוד 17. כן. מה? הנה. ואז המדרש ממשיך, משהו שאני באמת רק פעם ראשונה קורא את זה. הלל שואל את הנוכרי אחרי כל הסיפור הזה שהוא אומר מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך. הלל שואל כביכול את הנוכרי, האם הכלל המוסרי הזה מקובל עליך? אז הגוי הזה משיב לו, ודאי. חוזר הלל ושואל, אבל מדוע בעצם מה ששנוא עליך לא תעשה לחברך? מה ששנוא עליך תעשה לעצמך. זה מקובל, זה הגיוני. אבל מה אכפת לך מה ששנוא על חברך? הגוי הזה מעשס, רגע הוא משיב. אולי קשה לי להסביר, אבל אני מרגיש קשר אליו. גם הוא בן אדם כמוני. וכשאני מציק לו, לא טוב לי. ואז שואל אותו הלל, אבל מה מקורו של רגש זה? מה זה? סתם פתאום הרגש הזה? ואז הוא אומר, אל תציק לו כדי שאני לא אציק לך, אבל במקום שאתה עלול להיפגע מעשייתך המוסרית, אינך מחויב לה. בשלב זה אנוכי שותק במבוכה, והלל מושיט לו יד ואומר, אבא נבחן מה מקורה של האחווה הטבעית בין שני האחים. דומה שהדבר מובן מאליו, יש להם מקור משותף. שניהם נולדו מאותו אב ואם. והרי גם אנו בעצם כולנו אחים כדברי אחרון הנביאים. הלא אב אחד לכולנו, הלא אל אחד בראנו, מדוע נבגד איש באחיו לחלל ברית אבותינו. בעצם, ואהבת לרעך כמוך, אני חושב שהלל סידר לנו קצת את הדברים, זה קודם כל לראות, אני לא אקריא לכם את כל המקורות, אבל קודם כל לראות בבן אדם, ואני טוען, אני לפי דעתי, אני מקבל את הפירוש הזה, שזה לא חשוב מי זה. זה יכול להיות גוי, זה יכול להיות חילוני, זה יכול להיות חרדי, זה יכול להיות לא דתי. תראה בו בן אדם כמוך. תסתכל עליו, כמו שאתה בן אדם, תסתכל עליו כעל בן אדם. וככה תתייחס אליו, ואז תהיה בך המון רגישות. זה ואהבת לרעך כמוך. שכל אחד ואחד נברא בצלם אלוהים. וככה אנחנו צריכים להתייחס לכל אחד ואחד. ואז יהיה לך הרבה יותר קל לתת.
לא יודע, הדברים האלו התחברו לי מאוד ביגאל היקר שלנו. אין לי ספק שזה... אני מתרגש כשאני אומר את זה. אנחנו מכירים את יגאל מגיל צעיר, שיש בו המון המון שמחת חיים, והוא מוכן לתת את הלב והנשמה לכל העולם ואחותו. והוא רואה בכל בן אדם את הבן אדם שבו. ולכן כשיש משהו, קורה משהו או שמחה, אנחנו מוצאים את יגאל תמיד במקום הראשון עם המצלמות ועם הכל ועם האוטו, ולעבור וללכת ולחזור ולעשות כל מה שצריך. ולכן אני בחרתי בקטע הזה, אמרתי שזה מאוד מאוד מתאים, ואין לי ספק שבן חש את התכונות האלו מאביו. לפחות, אני אומר לכם, מהקצת ששמעתי מחיילים, אפילו היה שם אחד הבוגרים שלי, שבלוויה הוא שירת ביחידה עם בן. אתה שמעת דברים נפלאים על בן, וזה בהחלט מתאים. ומצאתי פה עוד משהו. אז קודם כל באמת, הלל הזקן היה כל כך חכם, אני חושב שזה אחד מהדברים שאפשר ללמוד מהלל כמחנך. אני עושה המון טעויות, אבל אלו דברים שבאמת אפשר לקחת ממנו שהוא לקח ופתח לו פתח לכל זה. הוא האמין בו, והוא לקח אותו ואמר לו בוא, קרב אותו אליו. ואלו דברים שאנחנו צריכים לעשות וללמוד ולעשות, כי לצערנו בזמן האחרון יש המון קיצוניות, ואחד אין לו סבלנות לשני. אבל קראתי סיפור מאוד יפה, סיפור קצר, שאחד הניצולים מספר. ביום הזיכרון לשואה ולגבורה סיפר אחד הניצולים המכהן כיום כפרופסור לרפואה כיצד חילצו אביו מרכבת השמדה שבה נספה הוא בכל משפחתו, ולחש באוזנו כצוואה רגע לפני הקפיצה אל הבלתי נודע. אמר לבן שלו שהיום הוא פרופסור לרפואה, היה בן אדם. שם ברכבות המוות באירופה מול החיה הנאצית. טוב, זה לא... וכאן בארץ ישראל לעומת מחבלים ושהידים ארורים, אנו מניפים את דגלנו האנושי והיהודי באהבה, באמונה, ונצרף באש ובדם, ועליו רקומות מילים פשוטות, יהיה בן אדם. אני חושב שזה המסר הכי חזק מכל הדברים הקטנים שאמרתי, שא' אנחנו צריכים להיות בן אדם, בני אדם, אנחנו צריכים להסתכל על כל אחד כבן אדם, על המעלות הטובות שלו, לנסות לקרב תמיד, לנסות לפתוח פתח לתקווה, לאופטימיות, ויש לנו פה דוגמה חיה. אני מקווה שבמעשים של יגאל, אני יודע שהוא עושה הרבה דברים, יהיה באמת זכרו של בן, וככה הוא ינציח אותו בצורה הכי טובה, ויהיה בזה קידוש שם שמיים. השעה